אחד עם הקדוש ברוך הוא, ישראל בקודש הבריך הוא כול אחד, אבל זה דבר עצמי. עכשיו שאתה עושה את הדברים הטובים, אז גם בגילויים, במעשים הטובים שלך, מתגלה שאתה דבר אחד, שהעצם הזה, המציאות הזאת, שאתה והקדוש ברוך הוא כול אחד, זה מתגלה בדברים הטובים שלך. אפשר לחדד את מה שהרב אומר פה. אוקיי, בבקשה. שהעצם זה בעצם קשר יותר חזק מאשר בגילויים. יכול שיהודי... נכון, לכתחילה. שני ולכן. אבל הוא רוצה שזה יחזור בגילויים. כשיהודי עושה תורה ומצוות, זה לא שאומרים, טוב, למרות שאתה לא עושה תורה ומצוות, בכל אופן הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, נו, בדיעבד, אתה יודע, אתה בן שלו, אז מה לעשות? אז הוא אוהב, כמו בן, נו, למרות שלא מתנהג טוב, אז אבא אוהב אותו בכל אופן. לא, הפוך. המעלה של אהבה עצמית היא יותר גבוהה מאשר הגילויים. כי זה אהבה יותר חזקה. כי הוא אוהב את עצמו, אוהב את הבן שלו. הקדוש ברוך הוא אוהב את עצמו, אוהב אותנו. עכשיו מה? שאדם עושה תורה ומצוות, כביכול אז זה דבר רחוק מהשם, אבל לא, הוא מגלה את האהבה העצמית גם בתורה ומצוות. למרות שזה רק תורה ומצוות, זה יכול דבר נמוך, זה לא אהבה עצמית. אבל כיוון שזה מגיע מתוך אהבה אל הקדוש ברוך הוא, המגלה גם בתורה ומצוות, למרות שזה לא בדרגה של עצמוס, גם שם מתגלה עצמוס. הבנת? את הסוף, תחזור על הסוף. בבקשה. ההסתכלות הרגילה היא שתורה ומצוות זה דבר נעלה. אם בן אדם לא שומר תורה ומצוות, נו, בכל אופן אוהבים אותו, הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. בסדר. כן. פה הוא אומר הפוך. כן. המעלה של תורה, של קשר העצמי יותר גבוהה מתורה ומצוות. וכשיהודי עושה תורה ומצוות, נו, מגלה גם בתוך הגילויים האלה, גם ממשיך העצמוס. זאת אומרת, כאילו העצמוס יותר גבוה מאשר תורה ומצוות. ברור שהעצמות היא יותר גבוהה. זה העניין, וזה, בוא תראה את הסוגריים, בוא שים לב לסוגריים. בהכשרה פשוטה של אנשים זה לא ברור, זה חידוש של הרבי. שים לב לסוגריים, חידוש של הרבי. הרבי מדבר על זה בהרבה שיחות. בסדר. בסדר, לא אכפת לי שזה חידוש של הרבי, אבל ברוך השם זה כבר דבר שהוא כבר, אתה מבין, אתה דש בזה. בעולם זה לא מקובל. מה זה לא מקובל? אתה צריך לפוצו. יש ספרים. אתה צריך לחדד את החידוש פה של הרבי. בסדר. אין לי בעיה, אתה יכול להסריט, להוריד ליוטיוב, אין לי שום בעיה. לא, עכשיו זה יפסיק. אבל מה? אני... אמרתי לך, טוב, שהעצם הוא בין הרוח לגילוי, ודאי שהעדר הגילוי אינו גורע בעצם. אתה מבין? זה לא מוריד. העצם בכלל הוא בלמעלה מהכל. מה זה גילוי בשבילו? זה כלום. אבל בוודאי זה לא מוריד בעצם, שזה מגיע לגילוי. שהעצם יגיע לגילוי. ואדרבה. העצם הוא בהלם, כיוון שגילויים אינם כלים לעצם. הרי לידך, כיוון שהעצם אינו מוגדר בשום דבר, אתה לא אומר גבול, לא גבול, גילויים, כל מיני עניינים. אתה לא אומר על העצם איזה משהו מסוים. זה יותר קיצוני. והרבי אומר אפילו, אבל לבד אתה משיב. הרבי אומר אפילו שאת השם עצמות, אתה גם זה, אתה לא...